מערכה שלישית, פודקאסט שבו ציפי, גולדי וחיים משוחחים על כל מה שמעניין, מרגש, מאתגר, משעשע, ולפעמים קצת מפחיד בחיים שלנו כמבוגרים. היום אנחנו נדבר על כסף, ואני חושבת שכסף זה נושא טעון לא פחות מסקס. אכן, וזה בכל גיל, אז מה את אומרת ומה אתם אומרים? אולי נדבר על זה היום. אכן נדבר. אז בהקשר הזה יש לי שאלה אליכם, שמטרידה אותי ואני חושבת עליה. מה ההבדל, אם יש בכלל, בין כסף לתחושת ביטחון כלכלי? מה דעתכם? מעניין, לא חשבתי על ההבחנה הזאת. מה את אומרת, גולדי? נכון, מה ההבדל? רגע, אם יש כסף, אז יש ביטחון כלכלי, לא? לא יודעת. לאו דווקא את אומרת? מה זה ביטחון כלכלי בכלל? מה זה ביטחון כלכלי? אתם יודעים מה, יש לי פה איזשהו סיפור אישי. אתם זוכרים שפעם סיפרתי לכם על המשבר שהיה לי כשיצאתי לפנסיה מוקדמת. אבל המשבר האמיתי, או הדילמה האמיתית, הייתה כשאשתי שאלה אותי, אחרי שהחלטנו ששנינו כבר בפנסיה מוקדמת, מה עושים מבחינה כספית, מבחינה כלכלית, האם אנחנו מסודרים, האם יש לנו מה לחיות. אני מזכיר לכם, אין משכורת, אין שום דבר שמביא לנו כסף לכאורה, אבל אשתי הייתה מודאגת, ולמרות שהסברתי לה שאנחנו בסדר ומצבנו טוב, ויש לנו השקעות ויש לנו חסכונות וכל הדברים האלה, היא פשוט הייתה מוטרדת. ואגב, אני אגיד לכם במאמר מוסגר, עד היום, 10 שנים אחרי, היא עדיין שואלת אותי לפני כל נסיעה לחו"ל, תגיד חיים, יש לנו מספיק כסף לנסוע? אז מה אתה אומר? אני אומר שזה משהו פסיכולוגי, זה לא כל כך קשור לכמה כסף ונכסים יש לך, יש איזשהו משהו פסיכולוגי שיושב לך במוח ואומר לך, האם אני מוגן מבחינה כלכלית? אז אתה אומר בעצם שתחושת ביטחון כלכלי זה בעצם סוג של רגש שלא תמיד תלוי במה באמת יש לך. לחלוטין. נכון. עכשיו כשאני חושבת על זה, אני מכירה אנשים שיש להם כסף, יש להם נכסים, אבל הם חיים בחרדה מתמדת, שאין להם, שהם יאבדו את זה, שלא יהיה להם. ממה נובע החרדה הזאת, את חושבת? זהו, שזה באמת, כמו שציפי אומרת, זה רגש. ובדיוק ההפך. יש אנשים, כמוני למשל, וכמוני, שיש לי כסף, נגיד, לא עשירה, בצורה סבירה. סביר, אבל בגלל שא' אני מקבלת איזשהו סכום קבוע, ואני יודעת שהוא ייכנס כל חודש, לא משנה כמה, אבל הוא קבוע, וגם בגלל איזשהו חסכונות שיש לי, מבחינתי תחושת הביטחון הכלכלי שלי מדהימה, אני לא דואגת. לעומת זאת, אני יודעת שיש אנשים שיש להם פי 10 ממני, אני יודעת, אבל הם חרדים, נכון? כאילו אין להם כלום. ממה זה בא? תקשיבי, זו תחושה, זה בעצם, זה משהו פסיכולוגי, זה כבר לא קשור לכמה יש לך. אני חושב שזה גם קשור למניעים, לא יודעים פסיכולוגיים, אבל איך שגדלת, ואיך שחונכת, כן, אם חונכת בצורה מסוימת, או חונכת בצורה אחרת, ואנחנו בכלל, בני הדור השני, אנחנו סוחבים לכם כל מיני טראומות, שאנחנו חוששים להוציא כספים, למרות שיש לנו, כי מי יודע מה יקרה, כן? זה משהו בתת מודע יושב אצלנו. זה תמיד יושב בתת מודע, ולפעמים אנחנו מתנהלים כמו הדור הקודם, ולפעמים בניגוד, הפוך מהם. אני רוצה להגיד לכם יש לי קטע מוזר עם כסף. מצד אחד, אני באמת מרגישה עשירה במרכאות. יש לי, באמת, אני יכולה להרשות לעצמי. אבל אני יכולה להיתקע בבאגים קטנים, כמו למשל... מה זה באג? איזה משהו כזה פסיכי בראש, שאני לא, אני אעסס להזמין מונית. עכשיו, מה זה מונית? 50 שקל. כן. אבל אני יכולה לפעמים להגיד, או לנסוע באוטובוס, או אני לא יודעת מה, ללכת ברגל, לא הוציא על מונית. והבן שלי אומר לי, אמא, תגידי, את נורמלית? זה 50 שקל. אז לפעמים אני אומרת לו, כן, אבל אוטובוס זה 0 שקל. נכון. עדיין, חבר'ה, זה לא עוזב אותנו, זה לא עוזב אותנו. מה זה הדבר הזה? הבאגים הקטנים האלה, שאני בטוחה שיש לכל אחד. לחלוטין, אני אפילו קראתי על מישהו שאמר,
אוקיי, עכשיו אני כבר בגיל שאני יכול לחשוב את עצמי, ואז אני אומר, אני הולך לירקן הזה, או אני הולך לסופר הזה, ובשביל 2 שקל שאני חוסך על עגבניה, אני אלך למקום אחר, אבל זה עדיין נמצא אצלנו, כמו שאת אומרת, זה סוג של באג שקשה להשתחרר ממנו, כי ככה גדלנו. נכון, ככה גדלנו. זה כמו שאני עושה רשימה, ואני נכנסת ליוחננוף, או לכל סופר אחר, ואז אני רואה מבצעים, ואז בגלל שזה מבצע וזה יותר זול, ואני לא ממש צריכה את זה, אני יוצאת עם הרבה יותר מוצרים ועם פחות כסף בארנק. אבל קניתי במבצע. העיקר שיהיה במבצע ובזול. אבל לצריך כל הנושא הכספי הוא קצת יותר טעון. זהו. אז ככה היססתי, היה איזה היסוס כזה, אבל בכל זאת אני אדבר על זה. לפני שיצאתי לפנסיה, הייתי כזאת מבסוטה מעצמי, עובדת, המשכורת נכנסה, לא באמת תכננתי את הקטע הכלכלי שלי לפנסיה. גם האמת שגם יצאתי בפנסיה בגיל מאוד מאוחר, וגם משום מה לא השקעתי הרבה מחשבה בעניין הזה. ומצאתי את עצמי בסוף, כבר כשיצאתי לגמלאות, עדיין יש לי קצבה, אני לא מסכנה, אבל מסתבר שהתנהלתי לא נכון, וכדי שאני אמלא את הצרכים שאני צריכה, שאני מגיעים לי כביכול, כן, אחרי כל כך הרבה שנים, לא כביכול בעצם, זה מגיע לי, למה כביכול? אז נאלצתי קצת לעבוד ולהשקיע מזמני החופשי כביכול. לשמחתי אני גם נהנית כשאני עובדת, אני מתייחסת לזה כקריירה שלישית, אבל עדיין אני לא הגעתי למנוחה ולנחלה מבחינה כלכלית. אם כי אני ישנה טוב בלילה, כסף לא מנהל אותי. בדיעבד, את חושבת שהיית יכולה לעשות משהו אחרת בניהול הפיננסי, הפנסיוני שלך? לגמרי. הייתי יכולה לדאוג שהסכומים שנצברו לא ילכו לאיבוד, ושאני לא אוותר עליהם תמורת דברים אחרים, והייתי מתעקשת לא לוותר עליהם, וכן, הייתי דואגת שיהיה לי סכום הרבה יותר נאה בתקופת הפנסיה. אז מה בעצם, אני לא הבנתי, אז מה קורה היום בעצם, איך את משלימה את הצרכים הכספיים שלך? איך את עושה את זה? אז אני עובדת. אמנם אני לא עובדת מלא, לא כל יום, אבל אני משקיעה שעות מזמני החופשי, ואני גם מלמדת וגם עושה אימון אישי, ואני עושה הרבה דברים שמכניסים לי כסף, ונותנים לי את התחושה שאני באמת יכולה להוציא ולממש חלומות שתמיד חלמתי עליהם. אבל מה, לא נעים לי לשאול, אבל את יודעת, בכל זאת גיל, את כבר לא בת 20, גם לא בת 30 הבנתי, אז מה יקרה למשל כשכבר לא תוכלי לעבוד כל כך קשה? מה את עושה בעניין הזה בשביל להבטיח שגם בהמשך תוכלי איכשהו להסתדר? נכון, שאלה ממש מצוינת, ויש לי אפילו תשובה. כמובן. אז כשהבנתי שאני במצב הזה, אז הבנתי שאני צריכה לחסוך. ואני צריכה באמת לשמור על חסכונות, לא להוציא, לא לפדות קרנות, רק כי בא לי לתת למישהו מתנה או לצאת לאיזה נסיעה, ואני די מחושבת בעניין הזה, ואני מתכננת, לפי התכנון שלי, יהיה בסדר. סך הכל אני גם יכולה להסתדר באופן עקרוני עם מה שיש לי עכשיו, ללא עבודה. אבל עדיין אני רוצה יותר. אני רוצה רק להגיד בהערת אגב, שמה שאנחנו אומרים פה, אנחנו מדברים על אוכלוסייה נורא גדולה של אנשים שכבר בגיל הפנסיה או שלקראת גיל הפנסיה. לא לכולנו יש את הפריבילגיה לפרוש ולחיות בהנאה מהחסכונות. יש אנשים שעדיין נאלצים לעבוד לא מעט, וזה לא הולך יותר קל בארץ עם יוקר המחיה וכל הדברים האלה, נכון? מאוד. מה שאת מספרת לנו אפילו. נכון. ולכן אנחנו צריכים לעשות את התכנון הזה כמה שיותר מוקדם. ועם זה, אנחנו לא הולכים לייעץ לכם מה בדיוק לעשות, אבל תחשבו על הדברים האלה כבר בגיל צעיר, שזה הזמן להתחיל לחשוב, אוקיי, אנחנו כולנו נזדקן מתישהו, ונגיע, מקווים, בצורה בריאה לגיל הזה, אבל כדי שנוכל להסתדר ולחיות, אנחנו צריכים לחשוב על התכנון הכלכלי והפיננסי כבר בגיל מוקדם.
מה שאתם רק לא, אולי לא מזכירים, או לא זוכרים, או אולי כן זוכרים, ומעדיפים לא לזכור, שנוסף לנו, יש מסביבנו גם משפחה. והכספים שאנחנו צברנו, ושאנחנו אולי חושבים שהם רק שלנו, הם גם... יש לנו שותפים. יש לנו גם שותפים. טוב, זה נושא מאוד טעון. זה מאוד נושא... טעון. עוד יותר טעון. עוד יותר טעון, אפילו יותר מסקס הייתי אומרת. אז מה עושים? טוב, עם הילדים זה לא. עם הילדים זה לא עובד. אז מה אנחנו עושים? באמת כדי לאזן גם בין הרצון שלנו סוף סוף להגשים את כל החלומות שלנו בפנסיה, ולכולנו יש, זה שרוב החלומות של רוב האנשים זה לנסוע לחול, זה בסדר, ובהחלט זה הזמן, אבל גם לא רק לנסוע לחול, לעשות דברים שחלמנו עליהם כל החיים, אבל מצד שני זה בדיוק הזמן שגם הילדים צריכים כסף. בדיוק הזמן. הם צריכים את העזרה שלנו. כן. אז אני אגיד לכם מה אני מתחבר למה שאת אומרת. יש כמה גישות פסיכולוגיות לדבר הזה, כאילו מבחינת ערכית נקרא לזה ככה. יש אנשים שאומרים, אנחנו רוצים לשמור את הכסף שלנו, אני לא יודע מה יקרה, אני שומר לי את הכל ולא נותן לאף אחד ולא מחלק ולא מוציא וכלום. אני שומר את הכסף, מי יודע מה יקרה? מחר תהיה קטסטרופה, מחר תהיה מגפה, אני שומר את הכל. יש אנשים שאומרים, אני רוצה ליהנות עכשיו, לצאת לטיולים, לא מעניין אותי כלום, זה הזמן שלי, חסכתי כל החיים שלי, אני עכשיו רוצה לצאת וליהנות ושיהיה מה שיהיה. ויש כאלה שאומרים, אני רוצה להוריש, יש לי ילדים, יש לי נכדים, אני רוצה להוריש להם כמה שאני יכול יותר. איך אני מאזן בין כל הגישות האלה? כן? איך אני מאזן? גם שאני אוכל לחיות בביטחון, בצורה בריאה, לשמור על עצמי לעתיד, לשנים היותר מאוחרות, איך אני נותן גם לילדים שלא יהיה להם חסר, ואיך אני גם נהנה מהחיים. זה איזשהו סוג של בלנס שאני חייב לעשות. איך אתה עושה את זה? נכון, זה לא פשוט. זה איזון לא פשוט. אני חושבת שצריך להיות בשקיפות מול הילדים. לחלוטין. הילדים שלי, אני בטוחה שהם יהיו מאושרים, אם אני אממש את עצמי, אם אני אצא לטיולים, אם אני אהיה מרוצה ומאושרת בפנסיה, אני יודעת את זה. אבל מצד שני, אני מרגישה, אני ארגיש צביטה בלב, אם אני אהנה ואסע, וכשאני יודעת שהילדים שלי זקוקים לעזרה. אז פה השאלה באמת, תראו, ילדים, יש לי חדשות בשבילכם, ילדים תמיד ישמחו לעזרה כלכלית, גם אם במצב טוב. גם אנחנו שמחנו כשההורים שלנו נתנו לנו. נכון. בהחלט. נכון. אבל ההורים שלנו, לפי דעתי בעניין הזה, א', לפחות ההורים שלי פחות יכלו לתת, וגם הסוג חיים שלהם היה שונה. עכשיו, אנחנו מצד אחד, אנחנו רוצים הכל. אנחנו גם רוצים לבלות, וגם רוצים לנסוע, וגם רוצים לעזור לילדים. ורוצים שהם יהיו מרוצים. כי אנחנו רוצים שגם הילדים ייסעו. עכשיו השאלה, תראו, אני רואה הרבה, לא מעט אנשים שהילדים שלהם חיים, מה זה חיים על הכיפק? הולכים למסעדות, נוסעים לחול, ומוצאים המון כסף, ואז באמת חסר להם. ואז ההורים, הפולנים או הלא פולנים, כולם אותו דבר, ניתן להם, באמת, שיענו. איפה כאן הבלנס? איך מאזנים את זה? אני רק רוצה להוסיף לקטע של הורים פולנים, כי גם אני פולני בעוונותיי. ההורים שלי שגרו, אוקיי, השואה וכל הדברים האלה, כן, כשהם הגיעו לארץ וחיו בו, הם לא יצאו למסעדות, הם לא נסעו לחול, לא הייתה להם מכונית, הם חיו באמת, לא אגיד בצמצום, אבל חיו זה לא עניין אותם גם לנסוע לחול, הורים שלי. אבל, ואולי מתוך זה גם ירשתי את הקטע הזה של תמיד לשמור על הכסף ולחשוב על כל הדברים האלה. אנחנו בגיל אחר, אנחנו במצב אחר, בתקופה אחרת. אנחנו גם רוצים ליהנות מהחיים, גם רוצים ללכת למסעדות, גם רוצים לטייל בחול, רוצים ליהנות כמה שאפשר, אבל גם זה נשאר לנו מההורים, רוצים לעזור לילדים שלנו כמה שרק אפשר. זה בסדר, גם אני גדלתי, קודם כל... גם את פולניה? גם אני חצי פולניה. אז בחלק הפולני וגם בחלק הרוסי, ההורים שלי בהחלט חיו, ככה הרגשתי, חיו כדי לעזור לילדים. הם חסכו מעצמם, הם חסכו עבורנו. בהחלט. והאמת שזה עזר לי מאוד. לנו, לי ולאחי, זיכרונו לברכה. זה עזר וזה היה. עכשיו יש לי, במקרה, לא בכל המשפחות הילדים מסודרים.
אם כשהילדים כבר יש להם כנפיים והם עפים לבד והם עצמאים, אז המקרה הוא הרבה יותר פשוט. כי אז אפשר באמת לבוא, לדבר איתם, לשוחח איתם, לנהל שיחה. תאום ציפיות. תאום ציפיות, ולא להרגיש רגשי אשם. מה קורה כשהילדים במצב כלכלי שלא באשמתם, או כן, זה לא משנה, אבל הם לא עצמאיים לגמרי ועדיין זקוקים לעזרה. השאלה היא... מה עושים? כשאחד מהילדים ככה, לא כולם, אחד מהם. ואם יש לי 2 כאלה, אז מה אני אעשה? מתוך 3. את שואלת למי לעזור ואיך לעזור? לא, מה פתאום, אני תמיד עוזרת לכולם. במידה שווה? אז מה הדילמה? ככה, אם מדברים על הורשה, אז אצלי כולם שווה בשווה, אבל אם מישהו זקוק באותו רגע, אז אני אעזור לאותו אדם, לא אדם שזקוק באותו רגע, אבל איך אני בעצם מנהלת את החיים שלי כבן אדם שכבר עבד ומגיע לו ורוצה לעשות דברים, איך אני מנהלת את זה מול הילדים, כדי שאני אעשה את הדברים בלי רגשות אשם. זה לא פשוט, חברים. אני חושבת ששני דברים. אחד, מה שאמרנו, תאום ציפיות ושקיפות. כלומר, לדבר איתם על הכל, במיוחד אם יש אחד שהוא במצוקה יותר מאחרים. אני חושב שאנחנו חותרים אולי לקטע של שקיפות ביחסים שלנו עם הילדים. מה הכוונה בשקיפות? הכוונה שהם יודעים מה מצבנו, הם גם חשופים למה שקורה איתנו, והם לא ילחצו עלינו שלא לצורך אם צריכים סיוע כלכלי או אחר. ואני גם הולך לדבר נוסף, כל הקטע שמה שאנחנו נוריש להם בעתיד. אני חושב ואני שומע המון סיפורים משפחתיים, הדברים ואתם גם בטח מכירים, וכל מה שקורה שאנשים, אחרי 120 הורים הולכים לעולמם, וילדים מתחילים לריב על ירושה. יש לי סיפור כזה, אבל לא אספר לכם עכשיו. אני עושה את זה גם במשפחה שלי, וידוא אישי, הם יודעים בדיוק שאנחנו הולכים להוריש להם, כמה פחות או יותר, כן? ושזה מתחלק פשוט, אין הפתעות, לא יהיו הפתעות אחרי 120. אבל יש לי שאלה אליך, האם אתה חושב שהילדים למשל צריכים לדעת בדיוק כמה כסף יש לך? לא, אבל הם יודעים, בסדר גודל הם יודעים, הם לא יודעים כל אגורה וכל דולר שיש לי. כן, אבל אני דווקא רוצה להתייחס למשהו שאתה אמרת על הילדים. אצלי, הילדים שלי ממש לא מבקשים ממני, הם לא רוצים, הם, או אמא, תחי את החיים שלך. אני לא דיברתי על זה שצריכים אותי בקטע של מבקשים. אלא הם רוצים שאני אהיה מאושרת, שאני אסע ושאני אעשה חיים. אני מדברת עליי, על הרגשות שלי. הרגשות שלי כשאני יודעת, כשמישהו צריך עזרה, והוא אפילו לא רוצה לקבל ממני. אבל התחושה היא שאני פתאום עושה חיים, ואני איכשהו קשה לי להשתחרר מהתחושה, שאני לא 100% יכולה ליהנות, כי אני אומרת, הלוואי והייתי יכולה גם ליהנות ולעשות את כל מה שאני רוצה, וגם לעזור להם. אז לא הבנתי בסוף. אז מה בסוף את עושה? בסוף אני לא יכולה לעזור, אני עוזרת לעצמי, אבל אני משקפת את זה, והם ממש מפרגנים. עדיין אני מוכרחה להגיד שאני נשארת בתחושה לא 100% מרוצה. זה מה שקורה. אז אני שואלת איך אנחנו מאזנים את זה, שאת תעשי מה שאת עושה, בלי רגשי אשמה, כי כשאת עם רגשי אשמה ותחושה לא נוחה, זה מחרסם בהנאה שלך, אז מה עושים? כנראה יותר שיחות עם הילדים. לגבי ההורשה, אין לי בעיה, אצלי זה שווה בשווה על המדויק. טוב, ההורשה אנחנו עוד לא שם. סגרנו את זה. אני באמת צריכה לתקשר את זה יותר, ולקבל מהם את התמיכה. אני מקבלת, אבל לקבל עוד יותר את התמיכה לעשות מה שאני רוצה. בוא נשאל, אבל אם יש דילמה, לתת לילד, הוא צריך דירה, הוא צריך איזשהו משהו לקריירה, הוא צריך משהו, והתמורה הזאת, אני צריך לוותר על איזה נסיעה לחול שתכננתי אותה. אם יש דילמה כזאת, מה אנחנו עושים? אם יש. אצלי אין דילמות כאלה. אם הילד זקוק, אם זה חיים ומוות, אם זה משהו שזה יהיה קריטי, שהוא לא יוכל להמשיך את החיים שלו כרגיל, אז ברור שאני אוותר על הכל. זה לא עניין של חיים ומוות. אבל אם זה רק כי הוא רוצה לשפר את התנאים שלו, אז אני אבחר בי. אני חושבת,
תודה לאל, באמת, תודה לאל ותודה לבעלי המנוח שהשאיר אותי פחות או יותר במצב שכרגע לפחות אין לי את הדילמות האלה, אבל אני חושבת באופן תיאורטי שאם חס וחלילה מישהו מהילדים היה זקוק, לא מבחינה רפואית, זה ברור, כן, כן. אלא אפילו זקוק. צרכים אחרים, אני הייתי בהחלט יכולה לראות את עצמי, מוותרת על למשל נסיעה לחו"ל וכדומה, כדי לא לנסוע בתחושות של רגשות אשמה, לא רוצה, זה לא שווה לי. מסכימה לגמרי. אז לפעמים עדיף, כן, אנחנו מוכרחים להודות שאנחנו גם הורים. אנחנו הורים. ואנחנו יהודים, כן. ואנחנו פולנים. ואנחנו אוהבים את הילדים ורוצים את טובתם. אבל אני חושב שכמו שאתה אומר, גם הילדים היום מבינים שלהורים שם יש צרכים, והם גם רוצים לממש את עצמם, וליהנות מהחיים בגיל הפנסיה. נכון. יש לי משהו להגיד לכם מניסיון חיים, בנושא של הורשה וגם בנושא של חלוקה בין הילדים. יש כאלה שאומרים, תראו, הילד הזה הוא מסודר, הוא לא צריך, אני אעזור לשני, אבל אני לא אגיד לו. אז א', תמיד להגיד, וב', גם הילדים שיש להם יותר, לא בטוח שיקבלו את זה ברוח נכון. טובה, צריך באיזושהי צורה לאזן את זה, אולי אחר כך בירושה, או באיזושהי צורה, כי שתדעו לכם, גם ילד שיש לו יותר, הילד הכי טוב, הילדה הכי טובה בעולם, לא יראו בעין טובה שעוזרים בצורה רצינית לאחד ולא נכון. לא, כי תמיד הם צריכים. אני גם אומרת שחלק מהירושה שלי זה לשמור על היחסים בין הילדים, וברגע שמתאים ילד אחד לעומת השני, זה תמיד גורם לבעיות, ואני לא רוצה, המורשת שלי שהילדים שלי יהיו בקשרים טובים, נכון. חברים טובים, ולא לדבר על זה בכלל. עכשיו, יש לי גם שאלה, חיים, אליך במיוחד, שאתה מבין בכספים, כן. אתה חושב שכדאי את הנושא של הכספים, ובכלל, כל ההתנהלות הכלכלית להתייעץ עם מומחים? תראו, אנחנו דיברנו הרבה על נושאים רגשיים ופסיכולוגיים והתנהגות עם הילדים וכל זה, אבל אני חושב שכדאי גם שנתרכז מה זה תכנון כלכלי ולמה זה חשוב. זה אולי נשמע קצת יבש, אבל זה מאוד קריטי. כמו שגולדי סיפרה, תכנון כלכלי ושימוש בקרנות פנסיה וכל הדברים שקשורים בתכנון הפנסיוני, זה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, ובטח עכשיו כשאנחנו מגיעים לגיל הפנסיה, נורא קריטי לעשות איזשהו תכנון, או מהלך של תכנון וקבלת החלטות פיננסיות, והשאלה באמת, כמו שאת אומרת, ציפי, איך עושים את זה? אם אני עושה את זה לבד? אני מציע כמה דברים. דבר ראשון, כל מה שקשור בכסף ובתכנון, תמיד להתייעץ עם מומחה. זה אנשים שזה המקצוע שלהם, אבל בנוסף, יש גם דברים שאתה יכול לעשות בכוחות עצמך. למשל, לראות כמה הכנסות יש לי, כמה הוצאות יש לי, אני יודע כמה אני הולך לקבל, כמה פנסיה אני הולך לקבל, כמה עונות השתלמות כמו שדיברנו מקודם, ולעשות איזשהו תכנון פנימי אישי. ואני גם יכול להגיד לכם, בתור וידוי חצי אישי, שאני מעביר קורסים בבינה מלאכותית, וגיליתי לאחרונה, להפתעתי או לא להפתעתי, שאני יכול להשתמש בכלים האלה, כדי לעשות לי ניתוח, אנליזה מאוד יפה ומאוד מדויקת, של מצבי הפיננסי. וזה אומר לי בדיוק מה אני אמור לקבל, כמה אני מוציא בממוצע בחודש, וזה נותן לי איזשהו בסיס, לא שאני לא יודע, אבל זה בסיס לתכנון כלכלי עתידי. מה אתה אומר, חיים, על כל מיני הצעות לאחרונה של כל מיני שרלטנים שמציעים דירות פה ודירות שם, לגילים שלנו, זה לא נראה לך קצת מטורף? זה נראה לי מטורף, אני אומר עוד פעם, בגיל כזה אתה כבר לא לוקח איתם צ'אנסים, אתה יכול בגיל 20-30 לקחת צ'אנסים, גם במניות, אני יוצא לי קצת להתעסק. חברים, זה תלוי כמה כסף, יש אנשים בגיל הזה שיש להם כל כך הרבה כסף, שהם יכולים להרשות לעצמם לעשות את כל הדברים האלה. מי שיש לו הרבה מאוד כסף לא צריך את אף אחד. לא צריך אף אחד. אבל מה קורה עם אנשים, אני אומרת כמונו, גם אני, שאנחנו לא עשירים, אבל אנחנו בסדר, שבאים אלינו בהצעות, גורפות מיליונים. תחשבו שבגיל שלנו אין כבר הרבה זמן לתקן, לא נעים לי להגיד, אין הרבה זמן לתקן טעויות פיננסיות.
אנחנו צריכים להיות מאוד מחושבים. אז אולי לא נרוויח מיליונים, ובטח לא נפסיד. ומבחינה פסיכולוגית, מה שצריך לדחוף אותנו, זה פשוט לא להפסיד, להיות כמה שיותר, לא אגיד פסיביים. סולידים, מה שאתה אומר. סולידים, שמרנים, כן. וזה דבר שצריך להנחות אותנו. אנחנו לא יכולים לתקן את הטעויות שאנחנו עושים. וגם אם הצעירים אין לנו, יכולים. וגם אם אנחנו לא רוצים לקחת מומחים, נניח שיש אנשים שמתנגדים, זה בסדר, עדיין אפשר לעשות חישוב קל של הוצאות והכנסות, ולראות בדיוק. מה המצב, ולהתנהל נכון. ולהיזהר מהטורפים. אני באמת לא, אפילו, אני לא חולמת לעשות דברים כאלה, אבל באמת, גם חבר'ה, גם לעבוד בתקופת הפנסיה זה לא דבר רע. לא, זה אם מישהו מרגיש, זה לא רק כלכלית, נכון. זה קוגניטיבית, זה חברתית. כמובן, אני מדברת על אנשים שעושים דברים שהם אוהבים. אני מבחינתי באמת, אני מרגישה שאני תורמת באופן חכם לעתיד שלי, כשאני משקיעה עכשיו בעבודה שגם מהנה אותי. טוב, גולדי, אני מוכרחה להגיד שאני מעריכה ומעריצה את העובדה שבאמת את עובדת. קצת קשה לי לקבל את זה שאת כל כך מאושרת שאת עובדת, כי אני, לדעתי האישית, בגילים האלה, זה כבר הזמן שלנו... לא, זה לא סותר. אני גם עובד במשהו קטן, וזה נותן לי משהו קטן, בסדר. סיפוק. לא פול טיים, ברור. זה גם תלוי אופי. וזה גם אתה יכול להרשות את עצמך. אני לא יודעת מה הייתי עושה עם כל הזמן הזה. אני אלמד אותך. יש לי, אני מטיילת, אני עושה המון דברים. אבל אנחנו עושים דברים לא רק בהכרח בגלל עצמאות כלכלית, אלא בגלל שזה נותן לנו משמעות נוספת לחיים. אז אני אומרת, מי שיכול לא לעבוד, צריך לדאוג שהוא יקבל את כל הסיפוקים ואת כל המשמעויות ואת כל הלא בעבודה, ומי שצריך בכל זאת לעבוד, אז אין, אני מכבדת, לפחות שיהיה לו מזה משהו. ויש לי סיפוק עמוק. נכון שלפעמים זה יותר מדי, אני יודעת לאזן ואני צריכה... אני רק רוצה לחזור לציפי למה שאתה אמרת קודם לגבי המומחה שאנחנו צריכים, כי אני אפילו גם שאני די מודע למה שאני קורא, גיליתי כל מיני ביטוחים כפולים, ופנסיה שלא הייתה מוגדרת נכון, ודמי ניהול כאלה. זה כן, זה צריך לבדוק. כל מיני ביטוחים, יש המון דברים שאנחנו אחרי 40-50 שנה בעבודות שונות שעבדנו, מגלים אי התאמות, חוסרים, קחו איש מקצוע, היום יש אתרים ממשלתיים לדברים האלה. הר הפנסיה, הר הביטוחים, כל הדברים האלה, כדי שתוכלו לקבל תמונה אמיתית, כי אנחנו באמת, רובנו, אפילו אני אומר את זה בחוסר צניעות, לא הייתי מודע לכמה דברים שקורים איתי. אז אני רוצה להגיד לך עוד משהו, וכאן אני באמת עם מסר שאני למדתי מהחיים שלי. בעלי נפטר לפני 13 שנה, ולמזלי הרב, אני הייתי מעורה בכל נושא הכספים בבית. שזה מעניין. הרבה חברות שלי אין להם מושג, משאירות לבעל לנהל את העניינים, ובזכות זה אני הרווחתי במרכאות או לא במרכאות סכום כסף מאוד יפה, שהיה מוחבא באיזשהו מקום שם בפנסיה, ושאם לא הייתי מודעת, הייתי מפסידה אותו. וכששאלתי את הגברת הזו שמצאה לי את הכסף, מה עושים האנשים שנשארות אלמנות ולא יודעות ממה שקורה, היא אמרה לי, את לא יודעת כמה כסף שוכב לנו, שאנשים לא יודעים עליו. זה באמת... והמסר שלי הוא לכל הנשים במיוחד. בדיוק. תדעו מה קורה עם הכסף, במיוחד בגיל הזה, אתם לא יודעים מה הולך להיות מחר. ואם נתקלתם במצב כזה, לפחות קחו מישהו מומחה שיבדוק לכם את זה. אני לקראת הפנסיה לקחתי ייעוץ ממומחה. אני רוצה להצטרף ובאמת הרווחתי הרבה יותר כסף. למה שציפי אומרת, שתפו את בן או בת הזוג בכל הדברים, בטח בגיל הזה. כן, כמו שאשתי לא תמיד יודעת מה קורה ואני מנסה לספר לה, אבל היא סומכת עליי כי היא יודעת שאני קצת בקטע פיננסי, אבל צודקת ציפי, בת הזוג או בן הזוג חייבים להתמודד, כי זה החלטות שמשפיעות על החיים שלכם. אין אפס. אני למדתי להתנהל לבד בגיל יחסית צעיר. באמת הייתה הרבה דברים לא הייתי מודעת להם, ובאמת למדתי על בשרי ועם בעזרת אנשים. כן. טוב, חברים, חברות, אני רוצה שנסיים באיזשהו אמרה נורא מפורסמת, אני חושב, של אוסקר ויילד. הוא אמר ככה, כשהייתי צעיר,
חשבתי שכסף הוא הדבר החשוב ביותר בחיים, אבל עכשיו, כשאני מבוגר, אני יודע. טוב, אז תודה רבה חברים. הערות ומחמאות התקבלו בברכה. חפשו אותנו בפלטפורמות של הפודקאסטים. להתראות בפודקאסט הבא.